שלום כולם, כאן בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי, אני פה עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין 30 לספטמבר ל-7 באוקטובר. מתארחת איתנו אנגלה טיקי, אני פה ביוון באתונה. אנגלה היא הנציגה של יוון בארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית. הלו אנגלה, ואנחנו כאן כדי לדבר בעצם על השבוע הקרוב. מה יש לנו בשבוע הקרוב? So, אני הולך לעבור לאנגלית קצת, אני מקווה שתבינו, אבל אני גם אתרגם לכם. On the 3rd, right? On the 30th. On the 30th of September, we have the Venus opposition Neptune. What can you say about that, Angela? This is the time when we see that we have to bring balance to what we like and what we love, but this is also an aspect which can give us a little bit of a fog and don't understand or idealize relationships or situations in your life, so it's not a very good time to be very objective. Yes. But it's a good time for arts or for relaxing, going to the sea, having fun. Yes. Yes, I totally agree. אז באמת יש לנו מולות בין ונוס, כוכב מערכות היחסים והאהבה והכנסה, כל מה שמספק אותנו בחיים, לבין נפטון שמביא הרבה ערפל, אנגלה אומרת, הוא נהדר לדברים רומנטיים, הוא נהדר כדי ליהנות עם בני ובנות הזוג שלנו בים או בכל מקום אחר, אבל הוא עושה אותנו נאיבי מדי, ולכן זה לא זמן טוב לעשות החלטות הרות גורל בקשר למערכות היחסים שלנו. עדיף לחכות עד אחרי השושים. Wonderful. On the 3rd, we have the moon conjunct Neptune in Pisces. Another dreamy day. Another dreamy day, yes. What is it good for? It continues to be very good for relaxing or for inspiration or for being alone, because people need to be alone. Definitely, and we forget that sometimes. We forget that, of course. This is a time where we can connect with our inner self, and so I think it's good in that way. That sense. אז אנגלה אומרת שזה יום נהדר דווקא להיות בו יותר לבד, שאנחנו צריכים להיות לבד לפעמים ולהתחבר לעצמנו. זה גם יום מצוין לדברים קריאטיביים, אמנותיים ורוחניים. זה יום פחות טוב למשימות של המוח השמאלי, משימות שצריכות, שצורכות מאיתנו להסתכל בעצם על הרבה פרטים ולעשות חישובים וכאלה, כי אנחנו יכולים להיות אסטרונאוטים ביום הזה. On the 4th, we have a sensitive day. We have the moon conjunct Chiron squaring Saturn. What can... Now we can that? See also our wounds. Yes, definitely. We can be very... loyal now to our targets. We have to see, because you know, when we have this fog, let's say, of Pisces, this is the moment that says that, look, relax a little bit and understand and see things better. Yeah. Because confusion is a Piscean thing. Yes. And okay, wonderful. So, אז מה שאנגלה אומרת, שזה ממשיך בעצם את התמה הזאת, שיש קצת ערפל מכל הדגים הזה, אבל זה יום מאוד רגיש, כי אנחנו יכולים להיות באמת מאוד מחוברים לכאבים שלנו ולפגיעות שיש לנו בפנים, הרגשיות. The square to Saturn brings us the need to face reality, in a sense. Definitely. To face reality. So, maybe change ideas, you know, because... there is an enemy which is sticking to ideas and having, you know, this mental constraint. Yeah. And that you don't want to change, so this limits us. So we go in our life based on what we think. So yeah. Our heart needs something, our mind needs something else, so this... And reality is a third thing altogether. Yeah, definitely. So all these are, you know, one contradiction to the other. אז מה שאמרנו בעצם, זה שמה שאנגלה אומרת, זה שהמרובע הזה לשבתאי גורם לנו בעצם להיות חייבים להסתכל למציאות בפנים. זה יכול לגרור הרבה ביקורת מצידנו, וגם לגבי הסביבה, גם לגבי עצמנו, צריך להיות פחות ביקורתיים ביום הזה. וצריך להבין שהרצונות שלנו הרגשיים הם דבר אחד, הרצונות, הצרכים החומריים שלנו הם משהו אחר, והמציאות היא דבר שלישי אחר לחלוטין. ולכן צריך פה בעצם לקחת את ה... להיות יותר מציאותיים, אבל פחות ביקורתיים ביום הזה. וכמובן שהיום הזה מכין אותנו לירח המלא שקורה בחמישי, we have a full moon on the 5th. Oh yeah, that's a strong, dramatic and very powerful full moon. Yes. Which we don't want to give any distraction, okay, and be the end of the world, but it could be the end of situations, so...
we might feel them as the end of the world, but it's a very transformative yes procedure, and you can see which relationship situations or decisions or anything in your life regarding what you have started or what brings you balance has to stop and has to change totally to something new, which is very good. But can be not that easy for us in the beginning. It's painful. אז מה שאנגלה בעצם אומרת, הירח הזה נמצא ב-12 מעלות של טלה. כל ירח מלא בטלה הוא סוג של זמן C של העשייה שלנו, של היצירות שלנו, של היוזמות שלנו. אבל בזמן הזה, בעוד שפלוטו עומד במרובע לירח ולשמש, באותו הזמן שיש את הירח המלא, גם השמש נמצאת בצמוד למרקורי. מדובר פה הרבה על ללמוד מידע חדש, על להבין דברים מחדש, על הסימונים שנופלים, לגבי שינויים שאנחנו צריכים לעשות ביוזמות שלנו ובמעשים שלנו ובתנועה שלנו קדימה. אנחנו צריכים בעצם להתפתח ולהבין על פי הצרכים הרגשיים שלנו ועל פי בעצם הבנה עמוקה יותר של מה שאנחנו עושים ושל איך שאנחנו עושים דברים, להשתנות. אי אפשר להמשיך בדרך שאנחנו המשכנו בה. אנחנו בעצם, אם אנחנו קשי עורף ומנסים להמשיך בדרך שהמשכנו בה, אנחנו יכולים לחוות המון טראומות ותהפוכות בחיים שלנו בזמן הזה. So upheavals and all kinds of turbulences if we're not adapting and really, yeah. Yeah. So another thing that shows that we are not in an easy transition is okay. that this conjunction of Venus and Mars. Yes. In Virgo, which is squares Saturn. Yeah. So this is a new cycle which is going to last for about 2 years. 2 years. And it shows the way we can get satisfaction, or it's very good for work, very very good if you're loyal to your goals or what you want to do and be there focused. But it's not very comfortable. There's no way that it's comfortable the way you're going to do it. So sacrifice and do not be afraid to sacrifice. But do not cancel out yourself. Okay. אז מה שאנגלה אומרת, שגם בזמן הירח המלא יש צמידות בין מרס וונוס במרובע לשבתאי. מרס וונוס האלה בעצם מתחילים מחזור חדש של שנתיים, וכיוון שהם נמצאים במזל בתולה, זה מאוד קשור לעבודה שלנו. זה יכול להיות זמן שבו אנחנו מחויבים לעבוד הרבה, ואנחנו יכולים להיות קצת מותשים מזה. זה קצת הרגשה כאילו אנחנו עובדים כל היום ואין לנו זמן ליהנות או לספק את עצמנו. וואו, you said so much stuff that I don't know. Oh, sorry. But המרובע הזה לשבתאי מצריך מאיתנו בעצם להכיר במציאות, להבין שהמציאות היא לא מה שאנחנו פוחדים שתהיה, או שהיינו רוצים שהיא תהיה, היא פשוט כמו שהיא, היא ככה. יש מושג בפילוסופיה היפנית שנקרא גנג'וצו, הכחות של הדברים. הדברים הם ככה, אבל אנחנו צריכים לעבוד איתם. ועוד פעם, זה זמן מצוין לעבודה. This is what you were saying, that's a great time for it. זמן מצוין לעבודה, זה זמן מצוין להיות נאמנים לדברים האלה התעסוקתיים שחשובים לנו בחיים, אבל זה זמן שבו הסיפוק האישי שלנו יכול להיות קופת יחסית. And of course, this is a precursor to the time that Jupiter enters on the 10th of October to Scorpio. So, yes, this is preparation, shows us, because Scorpio is a relationship sign, yes. But in a deeper level. Yes. Yes, definitely. אז אנגלה אומרת שזה גם סוג של הכנה לזמן הזה שבו יופיטר צדק נכנס לעקרב לשנה הקרובה, ב-10 באוקטובר, שהוא זמן שאנחנו משתנים הרבה דווקא דרך התובנות של המקומות החשוכים בתוכנו, וזה גם יהיה נושא שיחתה של אנגלה בריטריט הקרוב של אופה בפארק ציון ביוטה ארצות הברית באוקטובר הקרוב, ואני חושב שהוא יהיה אדיר. אני יודע שרוב המקומות כבר נלקחו, יש אולי עוד 10 מקומות, אני לצערי לא אוכל להגיע לשם, אבל אנגלה תהיה שם ותרצה, וכמובן שאתם יכולים גם ליצור את הקשר בדף הפייסבוק שלה. אנגלה, what's your Facebook? אנג'לה טיקי. אנג'לה טיקי. Also, I have my site is astrologica.gr. astrologica.gr, שזה ההתחלה של יוון. אנגלה מתמחה בעצם במיתולוגיות. אנגלה תמיד מביאה מתוך המיתולוגיה את הצדדים היותר עמוקים, מטאפורים למה שקורה בשמיים. You told me before
that what's happening in the sky right now reminds you of the goddess Athena. Athena, yeah, because she was the beloved goddess, and she was a warrior, but also she was very, very... Calculated, structured, strategic, mm-hmm. and she knew why she was doing things, so she was always successful. אז מה שאנגלה אומרת זה שמה שקורה כרגע בשמיים מזכיר לה את הסיפור של האלה אתנה, מפני שהאלה אתנה הייתה מאוד אהובה, היא הייתה בעצם המגנה של העיר שנקראה על שמה, אתונה, והיא הייתה אלה מלחמתית, היא הייתה לוחמת, היא תמיד חתרה להגיע למטרות שלה, אבל היא עשתה את זה בדרך מאוד מחושבת ומאוד אסטרטגית, היה משהו מאוד בוגר בדרך שבה היא ניהלה את המאבקים שלה לעומת מרס, שהיה הרבה יותר ילדותי. I understood that. So Angela, I want to thank you for sharing this forecast with me. It was You're a pleasure. My favorite, you know that, huh? Really? Yeah. Oh. אנחנו הולכים ליהנות פה, ואני מקווה שגם אתם נהנים, ותודה שאתם צופים. כן, בועז פיילר ואנגלה טיקי, להתראות. Thank you. Bye.